אלי סוזו. סוף סוף אתה זוכר גם. די, גמרתי עד סוף העונה, הבטחתי לך שאני אזכור. הליגה השנה זה כמו קו חלוקה על האיסוזו שלי ביום חמישי, אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר. נכון. אז מי לדעתכם תסיים ראשונה בסוף? באר שבע או תל אביב? אני חושב שהיתרון הוא של מכבי תל אביב. אני דווקא חושב עם באר שבע. אני מאמר שהיא לוקחת דאבל. אני הולך עם מה שרועי זריאן אמר, מכבי תל אביב יש לה את הרוח, יש לה את הווינריות, אני מקווה שהיא תעשה את זה. מערכת התראה על האיכות באיסוזו, היא יודעת לזהות גם שהנהג עייף, אבל גם שיש שחקנים על הדשא עייפים. אז על מי תצפצף חזק יותר? דיה סבא או דין דוד? דין דוד מקצועית, לא מתנהל כבר תקופה ארוכה. אני הייתי מצפצף לו בשביל להזהיר אותו לפני הכניסה לאופסייד. שאלה אחרונה, כמו למסעית שלי, האיסוזו AI, גם לפלייאוף, בטח לא יודעת אם יש רדאר שטח מת, שמזהה קבוצות שלא רואים אותם אז שהפלייאוף התחיל. כן. אז מי בולטת יותר בהיעדרות שלה, נתניה או ביתר? ביתר, כי מביתר היו יותר ציפיות לעשות דברים יותר גדולים בפלייאוף. עוד מעט אנחנו נדבר על ביתר, אתה די מרים אותנו לדיון שלנו על ביתר ירושלים, אבל ביתר. אני אלך על נתניה דווקא. לדעתי דרך אגב שניהם עם 5 הפסדים בפלייאוף, אבל אני איתך דרך אגב, זריאן. מביתר ציפו יותר. נכון. מנתניה, עצם העובדה שהגיעו לפלייאוף זה כבר היה הישג. חד משמעית, אלי. אבל אני חייב להגיד לך שמקודם היה לי גל של רמזורים ירוקים, אני הרגשתי כמו השוער של נתניה אתמול. לא עוצר כלום. גדול, אלי. אלי, סע בזהירות, אלי. ביי, נסיעה טובה, תהיה בקשר. ביי, חברים. ביי.